네. אז החורף כל פעם מפתיע אותי מחדש, כל שנה, ואני אמרתי הפעם שאני הולכת לערוך מחקר קטן, ואני הולכת לברר באינטרנט מה אני אמורה לעשות. אז היו כמה כתבים, אוקיי? היה את, את הכותב השלילי יותר, היה את הכותב החיובי יותר, ואנחנו נתחיל עם, עם דיכאון החורף. כן, דיכאון החורף הוא שמו העממי של הדיכאון העממי, העונתי, סליחה, והוא מאופיין בסימפטומים של מצב רוח ירוד באופן מתמשך, בסימיות ועצבנות, ירידה או עלייה בתיאבון, רצון עז לפחממות ועלייה במשקל. לא, זה קורה גם בקיץ. פגיעה באיכות השינה, שינה מרובה וקושי להתעורר בבוקר, הנאה פחותה מפעילויות שהיו מענות בעבר, איבוד עניין ולעיתים אף מחשבות וניסיונות אובדניים. אבלי, חורף. עכשיו, מה גורם לדיכאון חורף הזה? אז אני בדקתי ואני גוללתי ואני אגיד לכם, דיכאון חורף הוא בגדר תעלומה עבור חוקרים רבים. נקודה. נראה כי ישנם גורמים רבים המעורבים בהתפתחות זו של, של דיכאון, כולל כימיקלים במוח. לא MDOSD, אלא חשמל באוויר וגנטיקה. אך דבר אחר מוזכר מכל החוקרים. יש לך פה... כן, היא עושה לי את האיפור, מה אני אעשה? אנשים הסובלים מדיכאון חורף רגישים לחוסר אור. חוסר אור. זה גם טוב, אבל היה לי כוונה אחרת. לא, זה... אור. לא, זה לא יקרה. מאמי, איזה קטע. טוב, זה גלגלי, בסדר, אז אין, אז לא משנה. אוקיי. אבל התיאוריה הרווחת היא שחוסר אור משפיע על תפקוד החלק במוח הקרוי היפותלמוס, ההיפותלמוס. כן, כולנו מתות לדעת מה זה. נכון? היפותלמוס, ההיפותלמוס הוא ה... הוא האחראי על ייצור מלטונין. כן! כן, שזה ההורמון הגורם לנו להרגיש ישנונים. ואנשים עם דיכאון חורף, כנראה יש ייצור יתר של ההורמון המלטונין. נסגר להם עכשיו. אני זה נורא, כי יש לך עוד 20 דקות 30-10. טוב! פלאפון יעזור, אבל מייל, בסדר. אסוס is researching critical activities. טוב, הוא דיבר גם על סרוטנין. מישהו, עמיחי, מה זה סרוטנין? מיסטר שפטיין. חומר של אושר. מה? ניורוטרנסמיטור שמועיל להרגשת האושר. אז בגלל האור, זה לא קורה, בגלל שעון ביולוגי. אני זוכרת מהכתבה ששעון ביולוגיה, הביולוגי שלנו גם נפגע, בגלל שאין אור מספיק, אז אנחנו, השעון הביולוגי שלנו מתבלבל, ואז אנחנו כל הזמן רוצות לישון. לא להתעורר. עכשיו, דבר אחר שאפשר לעשות כן בחורף, וכן לנצל את, את הרצון שלנו כל הזמן להיות במיטה, הוא להתקרבל. כן, איזה כיף, את רק צריכה לקלוט את עצמך פוך ונעלי בית או עמוד, ואת מסודרת. עכשיו את צריכה גם איזה פרטנר, איזה שוקו חם, עם יין או יין חם, ואיזה פרטנר, העניין הוא ששוקו חם אפשר לקלוט בסופר, אבל פרטנר לא. אבל אולי כן, אז אמרתי, אוקיי, בוא נמצא פרטנר באינטרנט. אז בדקתי, עשיתי גוגל, מה קורה מה עושה מה זה פרטנר? להתאים לפני. אני יש לו, הוא רגיש. הוא חתיך ורגיש. אז ככה, אז גוללתי לי באינטרנט וחיפשתי לי גבר להשכרה. Yes, I did.
and then I got these names. Okay? דרוזי בן 19 חדש, היה חתיך חדש, חתיך בתל אביב חדש, היה חדש, הרבה חדש, זאת אומרת, הם באות מסקית, טריות, הכל חדש, והסתירה את זה, קורה סקית ומשתמשת. מה במגזר הנשים? במגזר הנשים הם נכנסו יותר לאישי, משהו יותר כזה מפנייה אישית כזאת, של התחילו לקרוא בשמות, את האיב. איב הייתה גם חדשה. הייתה דריה, שהגיעה ישר מאודסה לתל אביב חדשה. כן, הייתה לי טל וחמוטל, והן באות ביחד או לחוד. זהו, אז הבנתי, אוקיי, זה בטח גם יקר, לא ברמת המחירים. אמרתי, אוקיי, סבבה. אתן מסודרות פה, אני יכולה לסיים. מה עם אגפי גומי? נראה בשביל הערב. רוצה שאני אסיים בשביל? כן, את יכולה. אז אני מציע לכם, אחיותיי, לקנות באמת שוקו בסופר, להוריד איזו סדרה טובה בטלוויזיה, או בנטפליקס, לא יודעת מה רואים. איך רואים היום סדרות? פופקורן טיים. פופקורן טיים, אוקיי. ולא להזמין, לא את איב ולא את הדרוזי, כי את אף פעם לא יודעת מי יבוא. בסופו של דבר, מזמין את איב, יבוא הדרוזי, לא יודעת, לא סומכת. זהו, שיהיה לכם חורף חם.